איך לייצר הכנסה נוספת דווקא בתקופה הזו? המלחמה בחוץ היא גם מלחמה כלכלית עבור רבים מאיתנו. 44,000 ישראלים יצאו לחלל. עשרות אלפי עצמאים נשארו ללא עבודה. עסקים נאלצו לסגור את שעריהם. ההוצאות במקרה הטוב נותרו כמו שהם, ובמקרה הרע גדלו וההכנסות נעצרו. מי שנערך לימים קשים פותח כעת את קרן חיסכון החירום שלו. אבל מה עם מי שלא? מה עושה אדם שתלוי בהכנסה אחת שכרגע נעצרה ואולי לחלוטין? בדיוק בשביל זה החלטתי לקחת את המושכות ולהעניק לכם בחינם הדרכה שבה אגלה לכם בדיוק איך הפכתי מחייל משוחרר עם 9 שקלים בעובר ושב לסוחר שמרוויח 7 ספרות בשנה משוק ההון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על המודעה, להשאיר פרטים והדרכה תשלח ישירות אליכם באותו הרגע. בואו ללמוד איך לסחור בשוק ההון דווקא עכשיו.